Jerry. לא רואה אותו בכלל. הנה, ידעתי. בטח. איזה באסה. איזה שולט בו? אני מקססטה. מה פתאום? גומבר! נו? השלישי? זה הרביעי. אבו חדר, עמל לו דוש. מה זה דוש? אני כולי רטוב. וואלה מניאק, עמלת לו דוש. זה השלישי, זה הרביעי, השלישי בערב שלוש ברחו לי. כן. וואלה מניאק, תוקפן, וואלה הם גדולים. חזקים. אני
אהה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